אנחנו אומרים בתפילת 18 כמה פעמים את המילה נאמן. למשל, אנחנו אומרים, ונאמן אתה לחיות מתים. או כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. מה הכוונה? מה אלוקים נאמן? ברור, כאילו, מה העניין? יש דברים שאלוקים ברא בעולם, הם חוק נתן ולא יעבור. למשל, אנחנו אומרים על השמיים, על כל מערכות השמיים, השמש, זה, הם נאמנים. אם כתוב בלוח מתי הנץ, אז זה יהיה שם. הם יעמדו בזמן. אבל אנחנו נעמוד בזמן כמותם. נכון? וכן על זה הדרך. גם מולד הלבנה, לא פעם, כל יום. לא כל יום, כל שנה, כל 100 שנה, כל 1,000 שנה, כל אלפי שנים, הם... ככה אלוקים ברא את העולם, דברים קבועים. חוק נתן ולא יעבור. גם התכונה הזאת שאלוקים מחיה אותנו, זה דבר נאמן. גם שהוא גואל אותנו, זה נאמן. גם שהוא מרפא אותנו. לא תגיד... במקרה נמצאה תרופה, זה לא, אין דבר יותר נאמן ויותר יציב מזה, שאלוקים מרפא אותנו, שאלוקים מחיה אותנו, שאלוקים מוריד לנו גשם, שאלוקים מקדם את גאולתם של ישראל, זה נאמן. אלוקים לא מתחרט באמצע, צריך לשים לב שזה על המילים האלה, כי הן מאוד מחזקות ומאוד משמחות, נותנות לנו רוגע, שמחה, ביטחון, להבין כמה השם אוהב אותנו. ולבן נחזיר לו אהבה.